אהלן חברים, אני ממשיך עם היוזמה שלנו של לפתור שאלות ביחד ולמלא את כל השאלות בבחינה אז, שיש לנו במאגרים הישנים. שאלה הזאת עשתה סיוטים בלילה לסטודנטים וזו שאלה קלה ברגע שיודעים מה לעשות. שאלה מ-2015, מועד חורף, אה, חורף מועד ב', שאלה מספר 3, אוקיי? בסדר גמור. אני פותר את השאלה הזאת כדי לעודד אתכם, חבר'ה. אני לא אצליח להתגבר על כל השאלות שיש בבחינה ביחד איתכם, אני יכול לעשות את זה בקלות. אז מה היה בשאלה הזאת, אוקיי? שאלה נראית תמימה לחלוטין, אוקיי? יש פה איזשהו גליל כזה גדול, אוקיי? והגליל מחובר למעגל חשמלי. הנה המתח שלו, V0, בסדר? ויש לדבר הזה אה, לא צפיפות מטען. מוליכות, אנחנו בנושא אחר, בסדר? המוליכות שלו, כמה הוא עוזר לזרם לעבור דרכו, זה סיגמה אפס, אחד ועוד R חלקי R גדול, בסדר? ושואלים אותי, רון, תגיד, מה צפיפות הזרם, זה וקטור, מה צפיפות הזרם בתוך הדבר הזה, אוקיי? אז ברגע שרואים צפיפות זרם, מוליכות, מעגל חשמלי, נקניקיה כזאת שמחוברת, כל החלק הזה מחובר דרך אגב, וכל החלק, כל ההדק הזה מחובר, אני רואה תלות ב אני מבין שאני בשאלת נגדים, אוקיי? זה כבר צל עצמך וי, טפיחה על הכתף, עבודה טובה. עכשיו, מה שקורה הרבה פעמים, שסטודנטים מנסים בשאלה הזאת למצוא את הנגד השקול ומסתבכים עם זה, וזה לא הכיוון בכלל, אוקיי? אתם רואים פה שהצפ... שהמוליכות היא מאוד מוזרה, בדרך כלל מוליכות זה ביטוי הרבה יותר פשוט. אז מה אני, מה אני רוצה להגיד לכם, אוקיי? דבר ראשון שאני רואה שאלה כזאת, ששואלים אותי על J בכלל, אני לא בהכרח רוצה להשתמש בחוק אום. מה זה חוק אום? אני יושב פה. חוק אום, זה חוק הבירה, נכון? V שווה IR, ויר, נכון? עכשיו במקום חוק אום, יש חוק יותר מתאים. מי זה החוק היותר מתאים הזה? זה נקרא חוק אום הדיפרנציאלי, אוקיי? אני לא זוכר את חוק אום הדיפרנציאלי בעל פה, אני תמיד מוכיח אותו. אני יודע ששדה, מה זה? זה ללכת איזשהו מרחק, פוטנציאל זה ללכת איזשהו מרחק בשדה. זה פוטנציאל, נכון? DL, סליחה, מרחק, בסדר? זה פוטנציאל, וזה שווה לזרם. מה אני יודע שזרם בינינו? זרם זה צפיפות הזרם, נכון, J, DA, נכון? זה כמה צפיפות זרם עוברת לי באיזשהו משטח DA. ומה זה R התנגדות? אני יודע שהתנגדות זה רו, נכון? זה רו R כפול DL חלקי DA. נכון? אני יודע, עם שני אינטגרלים. כאילו אינטגרל על dl ואינטגרל על da. בסדר? אתם רואים את הדבר הזה? עכשיו, אני יכול להעיף את האינטגרלים ולהגיד שאני עובד על נקודה אחת. מה זאת אומרת? אני לא סוכם מהערך הזה עד לערך הזה, אני סוכם רק את הערך הזה. הרי זה נכון לכל אחד בנפרד. אז אני יכול להעיף את האינטגרלים ואני מקבל e של dl שווה j של da כפול רו, dl, DA, אני רק על נקודה אחת, אוקיי? הערה קטנה לגבי אינטגרלים, אוקיי? אוהבים בקורס לסמן אינטגרל כפול על DA. אני לא אוהב את זה, בסדר? למה? אני חושב שהסימון הזה הוא מבלבל והוא לא כל כך מדויק. אם יש אינטגרל אחד ומשתנה אחד, זה הגיוני לשתי הדעות. DA הוא כאילו מורכב משתי משתנים, אוקיי? משתנה צלע הזאת של ה-DA וצלע הזאת של ה-DA. אבל כל עוד רשמתי DA, אני רץ על אינטגרל אחד, שזה לרוץ על ה d אם אני אפתח את ה d אני כן ארשום שניים. פה בגלל זה רשמתי שניים. רצתי על D-L d בסדר? אז זה סימון אישי שלי, שאני חושב שהוא יותר נוח. בקיצור, הגעתי לביטוי הזה, רק רציתי לעשות פה את זה, אני מחזיר אתכם. D-L אני יכול לצמצם מכל אגף, D-A אני יכול לצמצם מכל אגף, ואני מקבל E שלי, שהוא שווה J, ROW. זה נקרא חוק אום, חוק אום הדיפרנציאלי, בסדר? והוא מאוד מאוד חשוב, מטרה מאוד מאוד חשוב, שאני רואה התעסקות בין אגדים וזרמים, ושואלים אותי בדרך כלל על J, בדרך כלל על ROW, בדרך כלל על E, אני מבין שזה הכיוון. אז לא חוק אום אלא החוק הזה. עכשיו תראו איך ברגע נפתרת השאלה, אחרי שאני יודע את הדבר הזה. מה הקשר בין רו, התנגדות סגולית, לבין סיגמה, מוליכות סגולית? הם בדיוק ההפכים אחד של השני, זה שחור זה לבן. זה כמה אני מתנגד לזרם, לא רוצה אותו, לא, רוצה אותו, לא צריך אותו, וזה כמה בוא אליי זרם. אחד חלקי, בסדר? אז אני יודע שרו שלי שווה אחד חלקי סיגמה. בסדר? בואו נסדר, אני מסדר את הביטוי הזה, מה אני רוצה פה? אני רוצה פה j שווה e. חלקי רו. כבר סידרתי מה מחפשים, נכון? אז את רו מצאתי, אז מכאן אני יודע שסיגמה שווה 1 חלקי רו. בסדר? מצאנו את ה-1 חלקי רו. נשאר למצוא מה זה השדה. שדה, הרגע אמרתי לכם מה זה, את הקשר שלו לפוטנציאל, נכון? שדה, אם אני רוצה בדרך יותר מופשטת לדבר על השדה, אני יכול להגיד ש-E שלי. זה מה המתח שאיתו אני עובד, חלקי האורך. עכשיו, לא אמרתי, אבל מה אה נתון האורך של זה? האורך של זה זה L. הרי היחידות של שדה זה וולט למטר. אז אני יודע שזה גם מתקיים. מפה, J שלי, למה הוא שווה? הוא שווה לשדה V0 חלקי L, כפול 1 חלקי R שזה סיגמה. בדיוק מה שנתון. סיגמה 0 שווה 1 ועוד R חלקי R גדול, שלא אמרתי, אבל... אולי זה היה ברור לכם מה גדול זה הגודל של הדבר הזה, הרדיוס החיצוני. בסדר? אז ברגע, כאילו, עכשיו תשימו לב שחצי מהזמן בכלל הסברתי לכם, אני שם את זה בענן, אוקיי? הסברתי לכם מה זה חוק הום הדיפרנציאלי. מי שזוכר מה זה חוק הום הדיפרנציאלי, פתר את השאלה הזאת בפחות מדקה, אוקיי? אז זו הייתה שאלה מתנה. מי שהלך על הכיוון של הנגדים, מצא את הנגד השקול, גילה שזה לא עוזר, הגיע לחוק הום, שבר את הראש, מצא את הזרם, מתוך הזרם, מצא את ה-J. זה מסובך, זה כאב ראש. כששואלים אתכם על J, תמיד יש שני דרכים לתקוף את זה. אחד, זה להגיד מי זה I. I זה אינטגרל, נכון, על J, D-A. דרך שנייה, זה חוק הום הדיפרנציאלי. רו, uh, J. בסדר? אלה שני הדרכים, תמיד, לפני שאתם רואים שאלה של נגדים, אתם לוקחים נשימה, אומרים, אוקיי, ללכת על זה או ללכת על זה, אוקיי? פה זה היה קלאסי לללכת על זה. בסדר, חבר'ה? מקווה שהשאלה הזאת עזרה לכל מי שכתב אותה ופתר אותה בדרך הלא מוצלחת. אה, מעודד אתכם, חבר'ה, שלחו לי. אתכם פותרים שאלות, תראו מה אין לנו במאגר. אתם בטוחים בשאלה? תעזרו לנו להשלים אותה למי שלא בטוח. תחזקו אחד את השני. טוב, חבר'ה, שיהיה לכם מלא בהצלחה.